מדובר באירוע מאוד מאוד חמור מבחינתנו. כל פיגוע הוא חמור, זה חמור מאוד. כי מעבר לחומרה של האירוע, מבחינתנו, שהוא תמיד נכון, יש לו גם פוטנציאל להשלכות שאנחנו לא מוכנים לקבל אותה מבחינה אסטרטגית. איך אני רוצה שנמשיך? כאילו שהוא, כל אחד מהבנים הוא בן משפחה שלנו, כל אחד מהבנים הוא חבר לצוות שלנו, לפלוגה שלנו, לגדוד שלנו. תזכרו שחיים פה בתוך השטח גם כאלה שהם באמת חפים מפשע. רוב האנשים פה ממש לא קשורים לאירוע. הרוב המוחלט של האנשים פה לא קשורים לאירוע. אבל אנחנו נפעל בנחישות בכל מקום שהם נמצאים, קשורים, לא קשורים, עד שנמצא את הבנים הנשים. אז תתנהגו נכון גם כשאתם נכנסים לתוך הבתים, גם כשאתם נכנסים לתוך הכפרים, גם זה חשוב. אנחנו לא רק לוחמים, אנחנו קודם בני אדם. שיהיה לנו בהצלחה לכולנו. תודה רבה לך. שב.